שניים שם. כן, זה צבע יותר כתום כזה, חום כתום. נכון. אז יהיה לך קל להבחין. אני אראה לך, את רואה את המצוק המרכזי פה? כאילו מתוך שלושה? הנה הוא רץ. כן, אני רואה אותו. תגידי, הוא בכיוון הזה, אני בלי משקפי הראייה שלי. עכשיו הוא הלך, אני רואה אותו. כן, עכשיו אני רואה אותו. את רואה אותו? כן. הוא קצת אדמדם, אז זה קל לזהות. יש פה אוכלוסייה גדולה של שפנים במתוקים האלה? בסבך, כמו הסבך האורי? אז במצאון יש פושפון שזז קצת? זה שפן. זה שפן. זה שפן. זה שפן. זה שפן.